אז מה קורה חברים? כאן ליאון בעוד סרטון, ואנחנו בסרטון חדש ומטורף של בול סטארס, והיום עונה חדשה. כבר הגעתי לטיר 15 והשעה היא 2, היום יום חמישי, כי היום קיבלתי תעודות, ונתנו לנו לשחק ככה בשעה האחרונה. אז שיחקתי קצת, עליתי עם בסטר, עם לילי, עם בול עם סופיה. זהו. כן, הצלחתי לעלות עם כמה דמויות ל-600 גביעים כבר, כי מה לעשות, לא נשאר לי עוד הרבה פה, עליתי קצת עם לומי, נשאר לי כאן בתכלס עוד 10, אבל אחר כך אני אצטרך להביא גם את 10 האלה וגם את השאר ל-600, אז אני כבר מקדם ל-600, כאילו. עכשיו כבר נשאר לי פחות, שזה טוב, אז כן. עכשיו נתחיל עם קרו, וזה יהיה קשה עם קרו, ספציפית עם קרו זה קשה, עם קרו לפחות. אז כן, בואו נתחיל. יאללה, אני כבר אחזור לכם. אוקיי, בואו נתחיל. יאללה. בסדר, עדיף להתקמפר. נשאר לי עוד 40 גביעים, 30 גביעים, לא זוכר כבר. יואו, אם הוא מת זה הפסד גביעים שאני לא רוצה לדעת אפילו. עכשיו שיהיה לנו זמן לברוח. יופי. אוקיי, מפה שלום. תכלס אני הורדתי לו קצת יותר. טוב, אוקיי, לא מאמין. טוב, מקום שני זה כבר משהו. אני כבר אחזור אליכם ונתחיל את המשחק הבא. אוקיי, אנחנו ממשיכים במשחק נוסף. חזרתי, לא עשיתי יום משחק, עבר כן כמה דקות, עכשיו 2:06, אבל בסדר. אוקיי, הייתי צריך לבדוק איזה משהו, בואו נחזור. קדימה. ממשיכים. אוקיי. תכלס נשאר לי עוד בערך 20 גביעים, 30, משהו כזה. אני לא באמת זוכר. אוקיי, אני כבר רואה כאן שיפור. יופי, מתקדם פה. לא יודע איך, אבל מתקדם פה. אוקיי, הם רודפים פה, אז אני אעקוף לפה בינתיים. ככה הם יבואו אליו ואני אבוא מפה, או שזה גם אפשרות, או שיבואו אליי בעצם. אוו. וואו. אוקיי. מקום שני. מקום שני. לא! 500! הוא
היה 500. 500. 500. לא מאמין. עכשיו נשאר עוד 20. יאללה. אני רוצה לתת בראש. אני רוצה לתת בראש. קדימה. כולה 20 גביעים, פלוס מינוס. זה אומר 2 ניצחונות, זהו. 2 משחקים. אני רוצה לעלות עם עוד דמות היום. טוב, זה לא יקרה כי הפער רחוק. אבל בסדר. לפחות עוד... כן. לנסות לפחות, אני יודע. אוקיי. אני רואה עוד חכית. אני בכוונה רוצה שהוא יברח רחוק מפה. אומייגאד. אוקיי. שיט. קיט! הוא הלך על חבר שלי. לא מאמין. וואו. אוקיי. אני מעדיף לרפא את החיים שלי. הם ילחמו ואני אחזור בבום. זה עדיף. אלא אם כן זה לא יקרה. היא כאילו השתיקה אותי, אבל זה לא עזר במיוחד. כי עכשיו לי יש אולטי. let's go. עכשיו כל מה שנשאר זה להרוג את קיט. שנמצא פה. $500, יופי. נו כבר. שיהיה משהו. לא מאמין שהם נשארו. בסוף הרג את פייפר. הקיטקאט. קיטקאט. לא מאמין, זה יכול להיות מקום ראשון. טוב. משחק אחד, כי אני מנסה לעלות ל-600, לא ל-680 או ל-620 או לכל דבר כזה או אחר. רגע, 680. זה אומר שאני צריך להיות איתו כאן. ואיתה אני צריך להיות בכלל כאן. ואיתה אוקיי. כאן הוא צריך להיות. איתה. במקום הזה הוא צריך להיות. זה מוזר. הפסדתי איתו הרבה, טוב. לא נורא. משחק עלייה. גו. ואז אני אעלה קצת עם עוד כמה דמויות. אני חייב את זה. נשאר לי עוד 30 פלוס מינוס, והיה לי 60. נשאר לי חצי. כאילו, חצי מהחצי שהייתי צריך, אז כאילו, כן. ואוקיי, זה יהיה קשה. אני מעדיף לברוח את האמת. אני מבין כבר איפה הסיכויים שלי עומדים. אני מעדיף לברוח. באמת שעדיף לי לברוח בקטע הזה. אלא אם כן הוא הצליח, אני לא יודע, כרגע הוא עדיין שם. אז או שהוא ברח או שהם ברחו. או שהם נלחמים מלחמת אין ברירה. לא יודע. אוקיי. הוא לא ממש זז. הוא פשוט, אוקיי. אומייגאד. הם פשוט ברחו. גם משהו. יאללה. בבקשה, אני חייב את הניצחון הזה שכבר קבוצת תילחם וביי. וואו. נו. יופי. עכשיו אני צריך עוד קבוצה. וואו. איך הגעתי ל8? שעוד קבוצה תלך וביי. אוקיי. יש שיפור.
אוקיי. אני רואה פה מלחמה, אבל לא נורא, זה לא מפריע לי, כי אנחנו ניצחנו. כאילו, כן, אנחנו ניצחנו. let's go, מקום ראשון. מה שאומר, שעליתי 605 גביעים. וואו, זה כזה כיף לעלות, פשוט, זה כיף, זה פשוט כיף כל פעם מחדש. יאללה. עכשיו הדמות הבאה היא באז, בסך של 30 גביעים. גו. עוד כמה נשאר לי, כולל באז. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. אוי ויי. לא ירד לי הרבה כמו שחשבתי. לא כמו שחשבתי שזה יהיה. אבל בסדר. לא נורא, אני אצליח. אוקיי, קדימה. אני חייב לעלות עם עוד דמות. כי אין לי כוח לעלות לבד, למרות שאני יודע שאני אעשה את זה בסופו של דבר. תכלס, אני יכול לברוח. זה לא מה שאני רוצה, אבל אני יכול. מה? זה אמור לתפוס על קירות. מה לעזאזל? זה מחירה. אין להם בושה. בושה אין להם. טוב. רגע, מה עוד יש לי פה קרדיטים? לדמות רגע, בתכלס אין לי למה. כן. לא קריטי. זה כבר לא כזה קריטי. בסדר. נמשיך. אשכרה כל זה. זה אשכרה 50 דמויות. 50. ויש לנו 99. מה שאומר... כן, אוקיי. בערך חצי מהדמויות עדיין נשאר לי. אבל לא נורא, אני אעשה את זה במהירות. אם כל יום אני אעלה לפחות 3 דמויות. ייקח לי מקסימום חצי שנה. נתראה עוד חצי שנה בדבר. סתם. אני אעשה את זה יותר מהר. גם יהיו הרבה סרטונים שאתם תרוויחו מזה. כי אם לא הבנתם, אנחנו בפרק של לעלות עם דמויות ל600 גביעים. אם זה לא היה ברור באיזשהו שלב. עלינו עם קרואו. עכשיו אנחנו נעלה גם עם הדמות המעצבנת. הוא הדמות המעצבנת. שוב וזה... לא, זהו, אני עצבני, זה כבר לא. זהו, אני כבר בעצבים. נראה לי הוא לא מתאים לפה. הוא לא מתאים. זה כל מה שעשיתי. גם לא מתאים לזה, גם לא מתאים לזה. גם לא מתאים לזה, גם לא מתאים לזה. גם לא מתאים לזה. וזה אולי... זה כנראה סבבה. אבל הם יביאו דמויות מרחוק. אני אנסה משחק אחד עם זה, משחק אחד זה, ומשחק אחד זה. איפה שאני אנצח מבין השלושה, זה הפייבוריט. שאני פשוט, כן. אוקיי. אוקיי, קדימה. אני חייב את זה. נו מה? נו, לא מאמין, למה הם הרגו אותו? עד שבאתי. איך הם ידעו שאני פה? איך, די, לא. מה שקרה מובילים באחד. איי.
אני פספסתי. אשכרה פספסתי. זה לא המפה, אוקיי? לא. לא, זה לא המפה. בחיים זה לא המפה. לא יקרה מצב כזה, וזאת תהיה המפה שאני משחק בה. במצב כזה בחיים לא יקרה. איפה, לאיזה דמות? הוא עוד שנייה מת. או שלא. יש. אוי שיט, זה תיקו. אני שונא תיקו. בכל מצב, בכל משחק. תיקו זה כאילו באים לרחם עליי. מה, אני צריך את זה? זה עוזר לי באיזושהי צורה. שונא תיקו. קיצור. אני בן אדם לא סובל תיקו. אוקיי. עוד שנייה, והיה כאן עוד תיקו. זה לא טוב. איזה לוזרים. כן, טוב שלי. תכלס, אני יכול לעשות בזה עוד משחק. זה לא כזה נורא. אבל את המשחק הזה אתם לא תראו. אני בתור מישהו שהפסיד עכשיו 3 גביעים מבואס רצח, אז כן, אני אעשה את זה כבר לבד. זהו, כן. אז זה היה הסרטון להיום, הפרק להיום, מקווה שנהנתם. תראה בסרטון הבא, בפרק הבא. עד אז, יאללה, ביי.